אז היום זה היום. אחרי שבועות של זריקות, אולטרסאונד, נסיעות לבית החולים, בדיקות דם, היום הגיע היום הגדול בו אנחנו נוציא את הביציות ונפגיש את הזרע עם הביצית. לאחר תהליך קבלה אצל המזכירה, אתם תלכו למסור את הזרע. שלום, בוקר טוב. שלום. בואו שבו. אני עידית, הביולוגית מהמעבדה. הבאתם זרע? כן. את הזרע צריך כמובן לזהות, ותהליך הזיהוי יתבצע מול הצוות. בוקר טוב. איך את מרגישה הבוקר? קצת לחוצה. שים לך צמיד עם השם שלך. אוקיי. תבדקי בבקשה שזה שלך. זו אני. לקחת את הזריקה. כן, שלשום, את אוביטרל, שלשום ב-10 בלילה. בוקר טוב. בוקר טוב. אני רופא מרדים, שמי דוקטור שניידר. איך קוראים לך? יעל. יש לי כמה שאלות. את בצום? כן. ממתי? מהלילה. אוקיי. לא שתית, לא אכל? לא. אם את מוכנה לחתום הסכמה להרדמה? כן. בבקשה. בהצלחה שלך. תודה. בוקר טוב. בוקר. שמי שושי, אני אחות חדר ניתוח, אני אלווה אותך בפעולה. נכניס אותך עכשיו בדרך התרוקני שלפוחית, ואת תתעוררי מהר ותחזרי לפה. טוב? אז קדימה, בואי איתי. אנחנו עושים עכשיו תהליך של אימות נתונים. מה שמך? יעל ישראלי. תעודת זהות? 2513. אוקיי, האם את רגישה לאיזה תרופות? לא. ציוד ההרדמה מוכן? כן. ציוד לשאיבת ביציות מוכן. שיהיה בהצלחה. תודה. יעל, זו מסכת חמצן. לנשום לאט ועמוק. בתהליך שאיבת הביציות, אנחנו מחברים את המחט למטמר, ונכנסים לתוך הנרתיק. בתוך הבטן שתי השחלות מרובות בזקיקים, והן נופלות למטה, קרוב למחט. ולכן למחט קל מאוד לחדור דרך הנרתיק, ולהיכנס לכל זקיק בנפרד ולשאוב את הנוזל ולהעביר אותו למעבדה. הנוזל עובר למבחנה שעוברת זיהוי, והמבחנה מועברת למעבדה. שם, תחת המיקרוסקופ, הביולוגית יכולה לזהות את הביצית שבתוך הנוזל. יש ביציות, עידית? יש ביציות. תודה. יש ביציות. שלום, מה שלומך? יותר טוב. אני מבינה שהשאיבה עברה בשלום. יש לך 10 ביציות, זה טוב. איך את מרגישה? טוב. ירדת לשירותים? כן. האחות מוסרת לי שגם הלחץ דם טוב והדופק. אז עכשיו את תוכלי להשתחרר, תקבלי מכתב, את תמשיכי את הטיפול שדיברנו, של התמיכה. אם יש איזושהי בעיה, אז תפני למיון שלנו, למיון נשים, ומחר נהיה בקשר. שיהיה לך המון בהצלחה. יש לך 3 ימי מנוחה בבית. את יכולה לחזור לחיים רגילים ברגע שתרגישי מוכנה. אתם תגיעו להחזרת העוברים. בדרך כלל זה קורה תוך 2 יום מהשאיבה, אבל ידברו איתכם מהמעבדה להגיד לכם שעה ותאריך מדויקים. שאלות? מתי מתקשרים אליי? אמורים להתקשר אלייך מחר מהמעבדה בשעות הבוקר. הם יתקשרו, לא לדאוג. תודה רבה. היי. היי. חיה? כיף להיות אחרי. כן.